את משחקי הרעב. מי שלא יודע, קנו לי אוזניות חדשות. למה יש לי לעג? הנה. מקווה שתשמעו אותי יותר טוב, בלי הרעש המעצבן הזה. ושאני מעלה פרקים בקצב מועט, כי פשוט אין לי זמן. אני כמעט כל הזמן בחוג. טוב, רק נחכה פה שזה יעלה. נו. קדימה. וואו, זה תמיד קורה לי שאני דווקא בהקלטה. תשמעו אותי כמה שיותר טוב, בבקשה. הנה, חזרנו אליכם. זה נתקע לי וזה. מי לא יכול לעשות את זה? מי שרוצה... הנה, תראו שאני יכול גם. הנה, ראיתם? הכי גבוה 6. טוב, בואו שנייה להיכנס. סליחה אם יש לאגים. 20 שניות, יאללה. אני שנייה אקח קיט. לא מצאתי. שיט. טוב, אין לי מה להיכנס אליו כי אני אגיע ממש על השנייה. אני הולך על זה. סליחה אם יש רעשים מבחוץ, אם יש. ותמיד אני לוקח את החרב הזאתי וקצת חצים. 4, 3, 2, 3, 2, 1. סליחה שאתם לא רואים שזה כאילו חתוך. וואו, לקחו לי מלא דברים. לא הולך לי טוב. הכל לקחו. טוב, יש חרב הכי חזקה שלי, חרב מאבן. זה בעצם נראה לי פעם ראשונה שאני אשחק במפה הזאתי. זה לא יודע כלום. אני פשוט אעקוב אחריו. יש להם דיימונד סורד, לא מאמין. גם לא יש דיימונד סורד. שהוא הרג אותי ככה. יאללה, בואו ניכנס עוד פעם. מקווים שיהיה משחק יותר מוצלח. וואו, אני מת על המפה הזאתי. כאן אני אף פעם לא לוקח קיט, אני פשוט לוקח את זה ואת זה. אף פעם לקחתי כאן כמעט את כל הצ'אטים. לקחתי כאן 3 צ'אטים. באמת, סליחה שזה חתוך. אני יודע שיש זמן לקחת קיט. אני יודע, אני תמיד לוקח את הקיט הזה. פרו. עכשיו אין לי זמן. 5, 4, 3, 2, 1. צא. נו, שחרר אותי. מה? וואו, איזו התחלה. סטייק. שיט, לקחו לי את הסטייק. אוי, חוזר אליי. חרב. טוב, יאללה, ברחנו. ב30 שניות ומותר להרביץ. שיט. חייב לברוח. פה יש תמיד צ'אטים ליד הצהוב הזה. שייתן לי חרב. איירון. אני אברח. כי לא בא לי למות. לא מאמין. פשוט לא מאמין. לא מאמין. איזה באסה. יאללה זה. יודעים, בואו נזרוק לנו את זה. אני חושב שהייתי יכול להראות לך מה זה. להראות לו. נו. בואו שנייה נעלה למעלה. אם אנחנו נמצא פה יציאה. וואו. נראה מפה מגניבה. הכי טוב זה כזה להיות כאן. ואז כזה אף אחד לא ימצא אותך. הנה. שיט.
וואו, אני מת על המפה הזאת, יש את המפה הזאת ב-Call of Duty. כולם הולכים למקום אחד, אני הולך למקום הזה. כי גם פה יש צ'אטים. רואים? קחו. תקשיבו, קש את כל הצ'אטים. אנשים פשוט מתנפלים פה כמו איזה מישהו שבא לדקור. וזה פשוט מגעיל. טוב, תקשיבו, אני חייב. אנדרפל, תציל אותי! תציל אותי! לא! לא מאמין. וואי, אין, לקחתי שם. אני חייב GG אחד. אחד, מה אני מבקש? לעולם, אל תלכו לשם, אין שם צ'אטים, ישר תרוצו. בניסיון שלי, יש כמה אנשים, אנחנו 7 פליירס. ברחתי. בואו נראה. ראיתם? הוא עשה נכון, אבל זה מעצבן. מי שהגיע לעיר הזאת ראשון, כל הכבוד לו, הוא לא פנה טוב. אבל הכי מה שמעצבן פה שבקושי יש פה צ'אטים. אז כאילו מי שמוצא פה צ'אט, ממש כל הכבוד לו. יודעים מה, אני אברח. אני אמור לקבל חרב. מה? אני אמור לקבל חרב. הם יכולים להרביץ ואני אמור לקבל חרב. וואי, איזה באסה. עוד 45 שניות. מרביצים לי שיט. מרביצים לי עם יד או משהו. איה. וואו, יש לי לגים. פה לפני... איה, מה יש לו? תחגו כבר את הזבל הזה. אני ככה. איך הוא רץ? שיט. טוב, לא היה לי באמת סיכוי. תראו, אתם יודעים מה זה באמת מזכיר לי? זה דומה העולם הזה מבחינת כל הדברים הישנים האלה. ממש, אבל ממש קצת דומה המבוך 2 מבחני הקווייה. ראיתי איזה סרט טוב, ממליץ. טוב, אין לי זמן לקנות כלום. שיט, לקחו לי את הדיימונד סורד. שיט. שריון. רואה עדיף את זה מאשר כלום. איזה דברים לקחתי גרועים. כמעט לקחתי דיימונד סורד ושיקוי ריפוי. פשוט לא מאמין. הנה. סליחה לרעשים. אם יש. יאללה. עכשיו מותר להרביץ. סליחה, ירד לי באוזן. תנו לי צ'אטים, איפה יש פה צ'אטים?
אין פה צ'אטים, אני חייב צ'אטים. נו. הגעתי את סאולה ואני לא מוצא אפילו צ'אט אחד. וואי. לא מאמין. וואי, איזה התחלה גרועה. עוד משחק גרוע. צ'אט. וואו, וואו, וואו. או, סוף סוף קצת אוכל. בוא נראה מי בא מולי עכשיו. אני הולך להרוג אותם. יאללה, אני חייב שנייה להיות בשקט מרוכז. ויאללה. שיט, איבדתי אותם. או שלא. אני בלאג, שיט, אני בלאג. טוב, לא נורא, הפעם לא היה ג'י ג'י.